טוב, אני רוצה להודות לטל מחלל חיצון גרילים על טבון של עוני במחיר הכי טוב שמצאתי. באמת, טבון ברמה הגבוהה ביותר, השירות ברמה הגבוהה יותר. ומה שנעשה פה בעצם זה פשוט חגיגה. עוד שנייה תהיה לנו פה פיצה ברמה הגבוהה ביותר. אנחנו כבר לא צריכים את הפיצריות, אנחנו לא צריכים אף אחד. וואלה. וואו.